התחלנו את העונה עם הוידאו הזה על האישה הזאת שהראה לעולם שאם אני אישה דתייה ואני לא נוגע בגבר, אני לא נוגעת בגבר, אז אני לא אעשה את זה אפילו אם זה הפופ, אפילו אם זה הנשיא של ארצות הברית. וזה קשור לגמרא הזאת שלמדנו, אמר רבי יהודה אמר רב, המוציא כלאיים בבגדו, פושטן אפילו בשוק. אם יש עליי כלאיים ולא ידעתי את זה, כלאיים זה איסור דאורייתא, ובגד כלאיים שעטנז לא יעלה עליך, שאסור ללבוש שעטנז, שזה וול, צמר ופשטים לינן ביחד, אסור ללבוש את זה. אם יש עליי בגד, אפילו מכנסיים, אפילו אם זה שרט, זה לא משנה. אם יש עליי איסור דאורייתא, אני צריך לפשוט את זה, אפילו בשוק, זאת אומרת, אפילו אם זה בושה. מהי טעמה? הוא אומר, זה פסוק במשלי. הפסוק במשלי אומר, אין חכמה ואין תבונה ואין עצה לנגד השם. ללכת נגד השם, לעשות איסור, אסור לי לעשות את זה. אסור לי לעשות איסור. כל מקום שאני עובר על איסור דאורייתא, אין חכמה. Don't give תירוצים, don't give excuses. אל תחשוב על זה יותר מדי. Yeah, but it's embarrassing. זה קשה. כל אחד יראה אותי. אל תחשוב יותר מדי. תוציא את האיסור. כל מקום שיש חילול השם, ולמדנו ברמב"ם שחילול השם זה איסור מן התורה, לעבור על חילול השם. When you're going to go against השם and create a desecration של שם השם, אין חולקים כבוד לרב, ופה הרב זה לא סתם רב, זה יהודי. אסור. אני לא נותן כבוד ליהודי if it goes against the Torah. אסור לעשות את זה. וזה מה שכתוב בגמרא, שאני צריך לפשוט את זה, אני צריך להוריד את הבגד הזה. כל מקום שיש חילול השם, למדנו ברמב"ם, כל עובר על איסור דאורייתא, זה חילול השם, זה מה שלמדנו ברמב"ם. אז אומרת הגמרא, מיטבה, יש לנו שאלה. קברו את המת וחזרו, ולפניהם שני דרכים, אחת טהורה ואחת טמאה. היה לוויה, היה funeral, והיו בבית הקברות, וחזרו מבית הקברות. Now, הבעיה היא אחד מהאנשים שחוזר מבית הקברות, he didn't go into the cemetery כי הוא כהן, אבל אחד מהאנשים שהולכים עם האבל, עם הבן של מי שנפטר, אחד מהם היה כהן. והוא צריך ללכת איתו, והאיש הזה הולך on one of these two paths, ואני לא יודע איזה מהם טמא ואיזה מהם טהור. אבל שמעתי שיש אדם שנקבר, is buried באחד מהכבישים האלו. והאבל הולך, he goes on one of them. I don't know which one's right, which one's wrong, ואני צריך ללכת איתו. כתוב בגמרא, once again, קברו את המת, אוקיי, גמרו עם זה, וחזרו. עכשיו אני חוזר, אני כהן, לא נכנסתי לבית הקברות, אבל לפניהם שני דרכים, אחד טהורה ואחד טמאה, בא בטהורה, אם האיש, האבל, הולך באחד מהם, I don't know which one's which, באים עמו. בטהורה, בא בטמאה, גם באים עמו בטמאה. meaning, I don't really know which one's which. אפילו אם הוא הולך באחד שזה טמא, מותר, משום כבודו. מפני כבוד, האיש שהוא אבל. אני צריך לתת לו כבוד. אז אני צריך ללכת איתו. או שואל את הגמרא, אמי, מדוע? למה we should say this principle? אין חכמה ואין תבונה לנגד השם. למה לא אומרים? No. יש פה איסור ללכת במקום שזה טמא, איסור לכהן, it should be an איסור דאורייתא. לכן, למה מותר? ללכת איתו. I should not be allowed to do that. אומרת הגמרא, no. תרגמה רבי אבא בבית הפרס דרבנן. לא מדובר בטומאה דאורייתא, מדובר פה בטומאה דרבנן. ובאיסור דרבנן, we don't apply this principle. מותר לעבור על איסור דרבנן כדי לתת כבוד לאדם. I'm allowed to go with the אבל, כי זה כבוד לאדם, וזה מותר. מה זה בית הפרס? בית הפרס זה בעצם what we would call, זה האיסור דרבנן, זה ספק
טומאה דרבנן. היה פה מישהו שהיה טמא, let's say, אבל אין לו גוף שלם anymore. It's all crushed up, maybe they had a plow that went through, ועכשיו אין פה חלק גדול של מת, אז אני לא אהיה טמא מן התורה. If I may not touch it, and it's not אסור to walk over it, כי זה כל כך קטן, ולכן, for whatever reason, זה רק איסור דרבנן, זה לא ממש בית הקברות, כמו זה. הכהן לא נכנס לפה, אסור לו להיכנס לפה. מותר לו להיכנס לפה, מפני כבוד האדם, למה? כי לא אומרים את הכלל הזה של אין חכמה ואין תבונה ואין צד לנגד השם אם זה איסור דרבנן, רק אם זה איסור דאורייתא. והגמרא הוכיחה את זה, מנפח אדם בית הפרס, מותר לעשות כל מיני דברים to blow away the dirt כדי לדעת אין פה חלק גדול של גוף מת, ואם יש פה רק חלק קטן מגוף מת, הכהן לא יהיה טמא מן התורה. זה רק יהיה אולי טמא מדרבנן, בגלל שהחכמים אומרים, I don't want you walking here, זה איסור דרבנן. So once again, רב, אמר רבי יהודה אמר רב, אומר שכבוד השם is greater than כבוד הבריות. But כבוד הבריות is greater than איסור דרבנן. מותר לעבור על איסור דרבנן כדי לכבד אדם, כבוד הבריות means giving כבוד to other people, אבל כבוד השם does override, is greater than כבוד לאדם. אם יש כבוד לאדם, או בעיה של כבוד האדם, אני חייב לתת לו בושה, לא לכבד אותו, כדי לא לעבור איסור דאורייתא. But if there's a conflict between Kvod HaBriot, L'Isur D'Rabbanan, Isur D'Rabbanan wins out. Kvod HaBriot, once again, Kavod HaAdam. Asur Levayesh Adam, Asur Latet Lo Busha. Aval Asur Lasod Isur D'Oraita. Which wins out? התשובה היא, איסור דאורייתא זה יותר חשוב מכבוד האדם, ואם אני צריך לבייש אדם כדי לא לעבור איסור דאורייתא, that's worth it. כי איסור דאורייתא זה יותר חשוב. אין חכמה, אין תבונה, אין עצה לנגד השם. Don't think too much. Don't give excuses. אם זה איסור דאורייתא, don't do it. I'm going to be embarrassed. I'm going to feel bad. Don't worry about it. Too bad. איסור דאורייתא. אבל איסור דרבנן, כבוד הבריות does win out. אני צריך לכבד את האדם יותר מלעבור איסור דרבנן. מותר לעבור איסור דרבנן כדי לכבד האדם. Let's put it that way.